אם ההורים שלכם נמצאים רגע לפני הפנסיה ומתלבטים רק באיזה חודש לפרוש, אם עכשיו או באוגוסט או בסוף השנה, יש מצב שהסרטון הזה יכול להיות שווה להם הרבה מאוד כסף, ושכדאי לכם לשלוח אותם ליועץ פנסיוני. אני אסביר. אם אמא שלי ואני נמצאים באותה הקרן, אז כשאמא שלי תצא לפנסיה, הקרן תיקח קצת כסף ממני ותיתן לאמא שלי בשביל לחסות על איזשהו גירעון שיש שם. זה המון פרטים וזה נורא מסובך ואני לא רוצה לבלבל לכם את המוח, אבל השבוע משרד האוצר הודיע איך הוא הולך לפתור את הבעיה הזאת. הפתרון הזה הולך להיות לתת הגנה יותר גדולה מטעם המדינה לכסף של הפנסיונרים והחוסכים המבוגרים. העניין הוא שהפתרון הזה ייכנס לתוקף רק ביולי. ועד אז מי שיצא לפנסיה יקבל בעצם בלי שהאוצר יתכוון שתי מתנות. דבר ראשון הוא יקבל את הכסף לחוסכים הצעירים, שזה מה שקורה היום. ודבר שני, החל ביולי הוא יקבל הגנה יותר גדולה על הכסף שלו מהמדינה. אז אל תסמכו על הסרטון הזה, כי אני רק עיתונאי, אני לא יש מקצוע. אבל אם ההורים שלכם עונים לקריטריון הזה, יש סיכוי לא רע שכדאי לכם לשלוח אותם ליועץ להתייעץ. אם אתם מכירים אנשים אחרים שנמצאים במצב הזה, פשוט שתפו איתם את הסרטון הזה.